היי לכן, אני מיטל יושפט, אני מלווה הורים גרושים ופיתחתי את שיטת המצפן ההורי לחיים מאוזנים ומעצימים. ואם פתחתן את הסרטון הזה, כנראה שגם אתן שמעתם את המשפט שמרסק לכל אמא גרושה את הלב. אצל אבא הרבה יותר כיף, או אצל אבא מותר לי הכל. ובאותה שנייה, משהו בתוכנו נסגר, הלב מתכווץ והאשמה על הגירושין עולה. ופתאום את מרגישה כמו האמא הרעה, השוטרת, זאת שרק מציבה גבולות בזמן ששם הכל דבש. הפעם אני רוצה לדבר על מה באמת קורה לילד שלכם באותו רגע. למה תת המודע שלכם מגיב בסטרס כל כך גבוה, ואיך אפשר לעצור את התחרות הזאת לפני שהיא פוגעת בקשר שלכם עם הילדים. אז למה זה כל כך שורף לנו? בואי נצלול רגע למה שקורה מתחת לפני השטח. כשילד אומר, אצל אבא מותר, תת המודע שלנו לא שומע השוואה בין בתים, הוא שומע, אני לא אוהב אותך, או את נכשלת. בגלל שגם ככה אנחנו סוחבות אשמה כבדה על פירוק המשפחה, אז המשפט הזה הופך לטריגר שמפעיל אצלנו את מנגנון ה-FFF, לברוח, לקפוא או להילחם. בדרך כלל אנחנו מתחילות להתגונן, או גרוע מזה, אנחנו מתחילות להגיד דברים לא נעימים על הצד השני, כדי לאזן. ומה התוצאה? התוצאה היא שהילד מרגיש שהוא נקלע לשדה קרב, הוא מרגיש שהוא צריך לבחור נאמנות, וזה הנטל הכי כבד שאפשר להפיל על הכתפיים של ילד. הדבר הראשון שכדאי לך לעשות זה להבין שזה לא נגדך, זה בעד הילד. הילד פשוט מנסה לבדוק איפה הגבולות שלו יציבים. דבר ראשון, במקום לכעוס, תנסי לומר, אני שומעת שאצל אבא יש חוקים אחרים, וזה אולי מרגיש לך יותר משוחרר. עצם זה שנתת מקום לחוויה שלו, מוריד את הלהבות. הדבר השני זה להסביר את הכללים בבית שלך ושלו. צריך לדעת שבבית של אמא יש סט חוקים מסוים, ובבית של אבא יש סט אחר. בוודאי שאם אתם מצליחים לדבר על עקרונות כמו תזונה, התנהגות מכבדת, זמן מסך, אז רצוי שתהיה אחידות ביניכם, כי זה פשוט ייצר יותר ביטחון ויציבות עבור הילדים. יחד עם זאת, אם אתם לא מצליחים לדבר, תזכרו שגם בגן הילדים יודעים שיש חוקים קצת שונים מהבית, והם מסתגלים לזה. גם ביניכם זה אותו דבר. הבעיה מתחילה כשאנחנו מערערות על המציאות של הבית השני. דבר שלישי, לעבוד עם העוגן שלנו. הביטחון שלך כהורה סמכותי לא מגיע מזה שאת יותר כיפית מאבא. הוא מגיע מזה שאת העוגן היציב. כשהילד מטלטל אותך עם השוואות כאלו ואחרות, הוא בעצם שואל, אמא, את עדיין מחזיקה את ההגה, או שגם את מתערערת מזה? אני יודעת שזה נשמע פשוט בתיאוריה, אבל בשטח, כשהילדים עומדים מולך וצורכים שהם רוצים לחזור לאבא כי שם מותר שוקולד בערב, כל התיאוריה נעלמת ונשאר הכאב. וזה קורה כי האמונות המקבילות שלנו יושבות עמוק בתת המודע. אם את מרגישה שאת במרוץ חימוש מול הגרוש שלך, או שאת מוותרת על הגבולות שלך רק כדי שיאהבו אותך יותר, כאן כבר דרושה עבודה עמוקה יותר. אי אפשר לפתור דפוס של שנים בטיפ אחד של דקה. ואם במהלך הסרטון הרגשת שגם את לפעמים נתקפת בתחושת אשם שמנהלת אותך מול הילדים, ואת הולכת לאיבוד בתוכה, אני מזמינה אותך קודם כל להוריד את המדריך שהכנתי, התמודדות ושחרור תחושת אשם לאחר גירושין. יש שם תרגילים שיעזרו לך להבין ממה התחושה הזו באה להגן עלייך ולמה היא עוזרת לך. אחרי זה נבין איך לצמוח מהתחושות ולא לתת להן לנהל את התגובות שלך מול עצמך, מול הילדים ומול הגרוש. ואם את מרגישה שאת מוכנה להתחיל לנווט את הבית שלך עם המצפן שלך, הלינק לתיאום שיחת היכרות מחכה לך כאן למטה בתיאור הסרטון. אל תישארי עם זה לבד, את מוזמנת לכתוב לי בתגובה מה המשפט הכי מאתגר שהילד שלך אמר לך השבוע, ואני אשתדל לענות לכל אחת. תראה בסרטון הבא.